לדברים אחרים, כגון כל הקטע של הצלייה והדברים האלה הם פשוט לא נשרפים. אז מה שאני בעצם לוקח, אני לוקח את הכילף, נותף אותו בשכבה הזאתי. זה לדעתי הדבר הכי פשוט שבעולם שכל בן אדם יכול לעשות את זה. יוצא לו איזושהי שכבה אחידה ולא אסתטית, שלא יהיה יותר מדי. ונותן לו ריגול קטן. עכשיו, להבדיל מדברים אחרים, תלה לא נאכל יותר בדרגת מדיום. כי ברגע שתלה נאכל מעל בדרגת מדיום, בעצם, בכל שכן תפילה, זה בעצם, הוא לא שווה כלום. מה שבעצם עושים, תורים אותו כאן, כל הצדדים. דבר שנעשה צ'יק צ'ק. נורא פשוט. עושים עכשיו חזרה את עצמה כדי שלא יצטרף. מה שיש פה, את הרובד של כל מיני גבעולים, שבעצם במקום לבנות סלט, אז יש פה פרחים של ברוקולי, ויש פה פרחים של צנונית, ויש פה רגל רגינה, ויש פה נקסותים, שזה בעצם מרכיב סלט, אבל בעצם זה ירקות יותר על הקטע יותר של הבריאות, מאשר על הקטע יותר של לאכול סלט ולעבוד דרך תיאר תזונתי, שמי שיודע שאוכלים סלט, הערך התזונתי שלו מתפרק ברבע שעה, זה לא כל סלט אחרי רבע שעה, כל הערך התזונתי שיש בסלט הוא רוצה להתפרק. אז זה לא רלוונטי לאכול אותו. עכשיו, אחרי שהם מסיימים לתגן דבר כזה, חשוב נורא לתת לו לנוח בגלל סיבה נורא פשוטה. כי לבקר, במיוחד לבקר עדין, יש נוזלים. אם הם חותכים אותו ישר אחרי שהוא מתגן או על אש, בעצם המיצים שלו בחוץ ובעצם הוא יבש. ומה שבעצם עושים עכשיו נותנים לו לנוח קצת, לימונים את זה על ידי זה שסוחטים כמה לימונים. עכשיו, אני משתמש בלימונים האלה בכוונה, מהסיבה מאוד פשוטה. במקום להשתמש בלימונים רגילים, אז זה בתאום הזה, פשוט סוג של לימון, בעצם משאיר בוויטמין יותר בריא. קצת מוזר מבחינת הטקסטורה והטעם, בקטע של הלימוניות שלו. נוסיף שמן זית אורגני, ואותו גם מעבר בין שמן רגיל לשמן זית אורגני. אני כבר טעמתי. אני משתמש במלח ים, מהסיבה נורא פשוטה, כי יצאו מחקרים בחודש האחרון, שהמלח שמשתמשים בו בשוטף הוא מלא כל כך בנטרן, הוא בעצם בן אדם שיש לו מחלת הסרטן או מחלות ממאירות, הוא בעצם, במקום לעזור, הוא בעצם נותן להם פוש, הוא בעצם מפיל את המערכת החיסונית בגלל הנטרן שיש לו. עכשיו, הסברתי לכמה אנשים לפני כן, כל משתמש בפרופיל אנגלי שהוא צבע אחיד, אני משתמש ב-4 season, שזה 4 עונות, אני משתמש בכל העונות, בגלל שכל עונה יש את הדומיננטיות שלה. אם אנחנו לוקחים את הדומיננטיות של הקיץ, זה יותר עוצמתי, יותר ארומטי. אם לוקחים את האביב לדוגמה, הוא יותר עדין, הוא מתחבר לאוכל. אז מה שקל יותר לעשות הוא פשוט לקחת את כולם ביחד ולבחון אותם, ואז בעצם מקבלים את כל העונות ביחד, בעצם זה איזשהו איזון. עכשיו, מה שאני אעשה, נשאלתי וחלטתי קודם מצחנת גינה, אני בכוונה מגיש את הקר ולא חמה, כי אם אני מגיש את החמה ביחד עם הגישותי, הדבר הראשון שהיא תעשי פשוט תתכועץ אותה, תהרוס אותה, אז אני נותן לה בעצם קצת לנוח, וכך אני מעורר את כל הדבר הזה ביחד. שם אותו כבסיס.
כשרות? קרש הגוף. קרש הגוף. קרש? מה שבעצם עכשיו אני אעשה, אני לוקח את הפילה. זה קצת יהיה מוזר להרבה אנשים כי הם רגילים לאכול או סוליה, או לאכול בעצם משהו שהוא כבר לא אכיל עם הרבה בחינות. מה שעושים, פותחים את הפילה, עושים אותו באלכסון. זה קצת יראה מוזר לאנשים שהוא אדום. בעצם זה נתח שהצרפתים אפילו אוכלים אותו בדרגת בלו. מה שזה אומר שזה צריבה של 15 שניות והגשה בצלחת.